אני רוצה להגיד מפה לאזרחי ישראל, אם אתם גרים במודיעין, הולכים לסגור לכם בשבת את העיר. ואם אתם גרים באילת, הולכים לסגור לכם בשבת את העיר. ואם אתם גרים בנתניה, הולכים לסגור לכם בשבת את העיר. ואם אתם גרים בקריות, הולכים לסגור לכם בשבת את העיר. ואם אתם גרים באשקלון, בבאר שבע, באריאל, בחולון, בבת ים, הולכים לסגור לכם בשבת את העיר. לא היו חנויות. ואם אתם תצאו לטייל בשבת עם הילדים שלכם, אז גם לא יהיה ילו ולא יהיה אלונית בתחנות הדלק. יתלו על העיר שלכם שלט גדול, יהיה כתוב עליו סגור, וזהו. לא כי הפרעתם למישהו, לא כי גרים לידכם חרדים והפרעתם להם לחיות, אלא לא כי מישהו יתלונן, יסגרו לכם את העיר סתם כדי להראות שהם יכולים. כי המפלגות החרדיות רוצות להראות שהן יכולות להגיד לחילונים ולמסורתיים מה לעשות והן גם יודעות שנתניהו בגלל החקירות שלו מיד יתקפל וייכנע להם כמו שהוא מתקפל ונכנע להם בכל דבר אחר. מי שייפגע יותר מכל זה השבת הישראלית כמו שחוק החמץ גרם לזה שאחרי שנתיים כבר אנשים עשו מנגלים עם פיתות ובגטים באמצע הפסח ככה יקרה הפעם עם השבת הישראלית, תמיד לחוקי כפייה חרדית יש פשוט השפעה הפוכה. אני אוהב את השבת, כל מי שנמצא פה מסביב לשולחן מרגיש כמוני, יש לי שולחן השבת שלי, שאולי הוא לא כמו שולחן השבת של גפני ושל דרעי, אבל הוא השולחן שלנו, ואז מה, אני לא כופה עליהם את השבת שלי, שהם לא יכפו עליי את השבת שלהם. זה החטא הראשון. החטא השני הוא שהם משניאים את היהדות על המוני בית ישראל. פשוט עושים תהליך של השנאה. במקום שהיהדות תקרב בינינו, היא הופכת להיות מה שמפריד בינינו וקורע אותנו לגזרים, ובמקום שהיהדות תהיה הבסיס המשותף שלנו, היא, היא הופכת להיות סלע המחלוקת. ובשביל מה? בשביל לסגור חנויות בשכונות ובערים שהם במילא לא גרים בהן, ובשביל להכריח בשביל להכריח, ולכפות בשביל לכפות, ואנחנו ניאבק בגלל זה בחוק הזה בכל מקום, פה, בכנסת. ובבית המשפט, וברחובות, ובכיכרות. בכל מקום. זו לא מלחמה על דת. זה מלחמה על חופש, וזה מלחמה על זכות הבחירה, וזה מלחמה על זה שאף אחד לא יגיד לנו איך לחיות.